הנשיא ריבלין מאוהב. אין הסבר אחר למה שראינו היום, פרט למסקנה שהנשיא שלנו, נשיא מדינת ישראל, מאוהב. מאוהב בפוזיציה, בפוזיציה הזאת שבה פעם אחר פעם נעטפת הממלכתיות הנשיאותית בנייר מרשרש, כזה שהתקשורת אוהבת. נו, אדוני הנשיא, תגיד משהו עוקצני על ראש הממשלה, הנה, נעזור לך. מתי בכל זאת פעם אחרונה ראית אותו? אנחנו נפגשנו לפני מספר שבועות, ואני יכול להרגיע אותך ולומר לך שבכל עת שנצטרך אנחנו ניפגש, שכן שנינו הונחנו על כך שהמדינה קודמת לכל, אני לא שכחתי את זה. חשבת... אני לא יודע למה אתם מוחאים כפיים על זה שלא שכחתי, אני עדיין לא שוכח. המדינה קודמת לכל והוא לא שכח את זה. בקהל הרבה אנשים מהברנג'ה והנשיא מאוהב, ובאהבה כמו באהבה אתה נותן ומקבל, נותן את הסחורה ומקבל מחיאות כפיים. בלי כל ספק שתפקידי כנשיא המדינה מחייב אותי לא לומר כל מה שרובי היה אומר. אבל פה זה פורום אינטימי, סגור. וזה גם בפורום אינטימי. אתה צריך תמיד לזכור שאפילו הזבובים על הקיר שומעים פעמים את מה שאתה אומר. יחד עם זה, אם תירגעו, לא נורא להיות נשיא המדינה, זה אפילו טוב. אז האם ריבלין הנשיא באמת הקפיד היום לא לומר דברים שרובי היה אומר? ההתמסרות למראיין ולקהל חזקה יותר מהכל. ההערה, החיוך, השתיקה, ההמתנה למחיאות הכפיים, הנשיא מאוהב בפוזיציה. בדקות האלה עושה ריבלין בדיוק את מה שרובי היה עושה. המדינה קודמת לכל, אבל החשבון האישי הוא מעל הכל. גם הילדים? כן, גם הילדים. חשבת לטלפן אליו סביב פרשת הקלטת של יאיר נתניה? זה התוכנית רפי רשף, חמש עם רפי רשף, או אינטימי? סוג של שילוב. לא, לא. אני הוזמנתי לאינטימי, בסוג של שילובים, תדבר עם נומי, אולי אני אבוא. אבל אם אתה בתוכנית אינטימי, כל השאלות האינטימיות תשאל את ביבי. מה, הרגזתי אותך? אתה שואל אותי שאלות שהן קשורות לנושאים שאינם הילדים שלי על הכיפה. כן, הילדים שלי על הכיפק, מחיאות כפיים מהקהל, הרמז הובן, הכל על הכיפק. הנה, יש לנו גם נשיא על הכיפק. הנה, הוא שוב מדלג בכלילות בין ריבלין לבין הרובי, בין הממלכתי לבין האוקצני. מוסיף כבוד למוסד הנשיאות? תשפטו בעצמכם.